עכשיו יש תוכנית חדשה, יוזמה חדשה של הממשלה, לבחירות את השטחים. הרבה סבלנות, הרבה כוח, כמו שאתה אומר. ואם השון לכל כך במחלוקת, שאינני מאמין שכבר יש החלטה בממשלה, מה צריך להסתדר במעמד של ישראל בזה. נכון, יש מחלוקת ומחלוקת מחלישה. אבל יש אפשרות להתקדם לאט לאט עכשיו, אנחנו אמרנו כן ליוזמה הזאת, מה שהאמריקאים הציעו. עכשיו מחכים לצד הערבי, שגם יגיד כן. כאילו שמצד זה תהיה הצלחה, כאילו שהם לא יסכימו, אזי בדרך ממילא יצילו כל התוכניות כאילו, צריך לבד של משהו. אנחנו, מה שעם ישראל רוצה זה לחיות בשלום ולחיות בביטחון, ואנחנו גם צריכים לשכנע את האמריקאים שככה זה. האמריקאים הם בחירה חופשית, כי הם תלויים להחלטת הקדוש ברוך הוא. מה שאין כנענות, אז בני ישראל נותן להם הקדוש ברוך הוא בחירה חופשית. אפילו משהו נגד עצם הקדוש ברוך הוא. והוא מאמין בחוזק בניצחונות בעם ישראל, שסעיף סעיף יבחרו דווקא את הקו שהוא מתאים למי האחות בקו תלסים הקדושה. הוא עשתי יותר שלמה לעם שלו, לארץ ישראל שלמה.